אנחנו בחודש של סליחות. הבאתי את הרב שלי, הרב סן ראובן, שיגיד לכם כמה מילים ככה לחזק אתכם, עם ישראל! ערב טוב קיסריה! מגיע לכם הרבה כפיים. איפה הכפיים שלכם לכם? עם ישראל בתפארתו. אנחנו בחודש הרחמים והסליחות. בשביל שנוכל לצלוח, צריך להרבות הרבה רחמים, ולדון לכף זכות, ולהרבות את הישיבות האלה, שהנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. דוד המלך אמר, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים. לכאורה היה צריך להיות פה נקודה. למה להוסיף גם יחד? אם יושבים כולם באותו מקום, בוודאי כולם ביחד. אלא יש מצב שיושבים באותו מקום, אבל אין אחדות, אין יחד. יחד זה לשון אחדות. וראשי תיבות של יחד, שימו לב טוב, זה יש חילוקי דעות. החוכמה להיות ביחד ולהתאחד, עם מי שיש איתו חילוקי דעות. גם בעם ישראל יש חילוקי דעות, אבל לא ניתן שיהיה חילוקי לבבות. עם ישראל אחד, מאוחדים, אוהבים. מגיע לבורא עולם לשמוע אותנו, כולנו יושבים ביחד. וגם אם אנחנו חולקים, אנחנו לא לעולם לא נהיה מפורדים. וזה בדיוק בחודש הזה, שכולנו, שכל עם ישראל, שיהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת. ותמיד תהיה לנו סיבות להרים לחיים. ורפואה שלמה לכל חולי עם ישראל. ואחדות בכל חלקי עם ישראל. ואנחנו נגיד בקיסריה, שהרומאים, באורדוס, וכל מי שהיה פה, אנחנו מקבלים על עצמנו בחודש הרחמים והסליחות, עול מלכות שמיים. כולם נעמוד עכשיו ונקבל עול מלכות שמיים ונשמח את ריבון העולמים. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים.